שוב שלום וערב טוב. התפתחות משמעותית במשפט רצח הילדה תאיר רדה מקצרין. בית משפט העליון הורה אתמול אחר הצהריים כי התיק שבו הורשע רומן זדורוב ברצח הילדה יוחזר לדיון בבית המשפט המחוזי בנצרת, שגזר על זדורוב מאסר עולם. בית המשפט העליון קבע כי יש לדון בשתי ראיות חדשות שהגישה ההגנה לצד הערעור לעליון. עורך הדין דודו שפיגל, מי שייצג ביחד עם אשתו את רומן זדורוב, מצטרף אלינו כעת. ערב טוב לך דודו. ערב טוב ומבורך. אז בעצם לא מדובר במשפט חוזר. לא. ממש לא. מה שקרה זה למעשה לא ראיות חדשות. אלה ראיות שהיו בפני בית המשפט המחוזי, אבל בית המשפט המחוזי העדיף את חוות הדעת של המומחה המשטרתי על פני חוות הדעת של המומחה של ההגנה, שבאה דרך אגב גם מחול. מה שנוצר עכשיו זה הועיל ובית המשפט העדיף את חוות הדעת הקודמת בהתבסס על ניסיונו הרב יותר של המומחה המשטרתי ועל שמו ועל עבודתו. מצאו לנכון להביא חוות דעת של מומחה בינלאומי מוכר שלא שנוי במחלוקת, שהוא למעשה מורו ורבו של המומחה המשטרתי. אז מה קורה עכשיו? בשלב זה, לאחר שבית המשפט העליון קיבל, כי זה לא דבר של מה בכך, זה לא דבר שבשגרה בהחלט. שבית המשפט העליון מורה לקבל ראיות חדשות אחרי שהמשפט תם, כי היה אפשר להביא אותם למעשה בשלב הראשוני. מה שכן נעשה, הבאנו חוות דעת כאלה, אבל חוות הדעת הזאת לא הוטפה, בית המשפט העדיף את חוות הדעת של מומחי המשטרה. אבל היום, כשיש מומחה בינלאומי שלא שנוי במחלוקת, גם לפי עדות התביעה. כמה זה מקרב את זדורוב להיות אדם חופשי בעצם? כל דבר שנפתח עכשיו מחדש מקרב אותו, כי למעשה התיק הזה הוא כל כך לא שנוי במחלוקת מבחינתי, לפחות לשיטתי ולטעמי, ואני מאמין שלטעמי רבים אחרים, שכל כך הרבה סימני שאלה היו שם. שאי אפשר, אי אפשר, פשוט הדעת לא נותנת שבית משפט ירשיע וישלח אדם למאסר עולם בהתבסס או בראותו כל כך הרבה סימני שאלה. אני הייתי קורא לזה סימני קריאה כבר, זה לא סימני שאלה. אי אפשר דבר כזה, זה דבר שהדעת לא סובלתו. יש כלל במשפט שבעצם אומר שחובה להוכיח את האשמה מעל כל ספק, ואם יש ספק לא. אז אין ספק. מעל ספק סביר. ואחד מהטענות הקשות שיש לנו כלפי בית המשפט המחוזי, זה שהספקות האלה הושמו בצד, או שלא ניתן להם המשקל הראוי, משום שאני למעשה באתי וטענתי דבר פשוט. אני לא רוצה תשובות לכל סימני השאלה, אז הביא אותם בצד. 80 סימני שאלה. על 79 אני מוותר, על אחת אני רוצה תשובה. דודו שפיגל. תסבירו לי למה. יש תביעות נעל, שאין מחלוקת שזה לא של רומן זדורוב, תבולות בדם בזירת האירוע, על מסלול בריחה, ואתם יודעים שזה לא שלו, אין מחלוקת, ואתם מרשיעים אותו. יודעת מה הייתה התשובה? הדברים האלה התבררו בבית משפט? אז לפני שהדברים התבררו, התשובה של בית המשפט המחוזי הייתה, זה יישאר עלום לעד. אז מבינה את המשמעות? אז עם הדברים האלה אנחנו מסיימים, דודו שפיגל, תודה רבה לך. בבקשה.